נו, ריילי, איך היה בבית ספר ביום הראשון? בסדר. לאמהות יש קולות פנימיים. תגידו, קלטתן מה היה? לגמרי. בעייתי מאוד. קדימה, תאותתי לבעל. גם לאבות יש. או, היא מסתכלת. מה היא אומרה? או, מצטער, אדוני, לא היינו מרוכזים? שכחנו להוריד זבל? שכחנו את האסלה למעלה. מה לעשות, אישה, בא! לכולנו יש קולות קטנים בראש. אום, זה ארץ הדמיון כאן? לא, חלום הפקות? קשת חד קרן, היא ממש כאן. היית פשוט אדירה בהרפתקת חלום הפיות פרק 7. טוב, ביי, חולה עליי. מהמוחות שמאחורי למעלה מפלצות בעם ומוצאים את נאמו. את לא צריכה להתמקד במה שלא טוב. תמיד יש דרך לשנות את המצב. כשאתם מרגישים טוב. כשאתם מרגישים כעס. זה ברוקולי. כל הכבוד לך, סן פרנסיסקו, הרסת את הפיצה. כשאתם מרגישים עצב. אל תפחדו. ילדת היום הולדת. הכל בראש שלכם. קפא לנו המוח! אני איתה! אנחנו באות, ריילי! הכל בראש, סרט מלא רגשות, בקרוב בקולנוע.